היום הזה חזרנו לילה טוב לעיתונאי אביעד פורליס. לילה טוב. אם אתם אוהבים כדורגל, אין סיבה בעולם שתפספסו את הדבר האדיר הזה, 100 הגדולים בכדורגל הישראלי. ברכות. תודה. זה לא ספר, זאת פשוט יצירת אומנות. השתדלנו. כן, אז בוא ספר לנו איך בשנה אחת מגיעים לפרויקט המרהיב הזה. כן, אז אני יחד עם חברי רון עמיקם ואורן יוסיפוביץ', כמו שאתה אומר, עמלנו במשך שנה על בניית פרופיל של מה שנקרא היכל התהילה של הכדורגל שלנו. מתוך אלפי כדורגלנים מקום המדינה עד היום, היינו צריכים לבחור 100. איך עושים את זה? קשה מאוד, ממש קשה. קריטריונים, אתה יודע, כדורגל זה דבר שהוא מאוד מאוד חמקמק, נכון. מאוד מאוד עניין של טעמים, עניין של אהדות. כולנו באים גם מטעמים אחרים ומאהדות אחרות, ככה שבנינו איזשהו תמעיל, התייעצנו גם עם הרבה מאוד אנשים, עם כן. אנשי מקצוע, עם עיתונאים, עם כדורגלנים, עם אנשים מהתקופה ההיא שלא חווינו אותה, וניסינו לבנות איזשהו קריטריון, לא רק מספרים, לא רק הופעות, לא רק שערים, אלא כן, גם פרסונה, כן. סיפור. אז זהו, זה לא ויקיפדיה על כל אחד בדיוק, ואחד מהם. בדיוק, הבאתם איזשהו, איזושהי זווית מאוד לגמרי. יצירתית על כל אחד מהם. בוא תן לנו דוגמה למשל לכדורגלן, שאולי הדור שלי לא כל כך מכיר, אבל סיפור מפתיע ממנו. אז למשל, ינקלה גרונדמן, שכולם זוכרים אותו, למשל, כמאמן הנבחרת יחד עם שניאור, הוא היה גם שחקן כדורגל גדול בבני יהודה, אבל צריך לזכור את מאיפה הוא מגיע. הוא מגיע מכפר ליד פולין, וכשפורצת מלחמת העולם השנייה, הוא נאלץ יחד עם משפחתו להתחבא בתוך בור של 2 מטר על 2 מטר, 10 נפשות. לאורך 3 שנים האנשים האלה סבלו מרעב, מדהים. מחרפת רעב. הוא ישן מה שנקרא סיגריות מקש כדי לשבור את הרעב. ילד בן 3, אחרי 3 שנים הוא יוצא מן הבור, גוף כפוף. ממש כמו תינוק. מדהים, מדהים. הוא שורד, המשפחה עולה לשכונת התקווה. כן. הוא הופך להיות מה שנקרא המלך של בני יהודה, נבחרת ישראל, זו דוגמה אחת. יש סיפור גדול עם אייל ברקוביץ' כמובן. החלטתם ללוות את הפרויקט הזה לא רק בסיפורים שבאמת, ספק אם קוראי הספר בכלל מכירים את הדמויות גם האלה. גם אנחנו לא הכרנו הזו, את הסיפורים האלו. גם בתמונות אומנתיות, עוד מעט נדבר על אלה שלא הצטלמו, אבל הרעיון הזה להביא אותם ככה בשחור לבן, בזווית אומנותית אפילו, קצת דוגמנית. נכון. רצינו, בוא נגיד, לשבור את, את הדברים הסבירים והרגילים שאנחנו רואים בדרך כלל בכדורגל. בעיקרון לא השתמשנו בכלל בתמונות ארכיון, בתמונות של איך שהם נראים, איך שהם נראו אז, איך שהם נראו במדי כשחקנים. רצינו להביא אותם ולעשות אותם, בוא נגיד, ממש כאילו, כמו שאתה אומר, דוגמנים. עם טיפול מאוד מאוד מוקפד של הצלם אילן בסור. כן. החלק הכי קל בסיפור פשוט הוא מסודר לפי א' ב', כך שלא הייתם צריכים להתעסק באגו של מי לישון מאחרון. בוודאי. אבל בוא נשאל לגבי חבר'ה שלא נכנסו, אני מניח שגם במהלך השנה, מי שנחשף לפייסבוק, קיבלת לא מעט טלפונים ובקשות. ברור נום, יש מצד העלוויות די ארוך, סביר והגיוני, אתה לא יכול לטעום ולקלוע לכל הטעמים של כולם. האייקונים כולם נמצאים, אבל ככל שהזמן עובר והספר הזה הוא רק שבוע בחנויות, כן. אני יכול להגיד לך שלא, אני לא מרגיש שטעינו בגדול בעצם זה שכאילו הכתנו מישהו, החמצנו מישהו שנשאר בחוץ. כן. סך הכל אנחנו מקבלים פידבוקים. מתי תיפתח רשימת המאה הבאה? תשמע, כמו שאנחנו רואים את הנבחרת שלנו ואת הכדורגל הישראלי, אני לא רואה שמדפקים ממש על הספר האלה קליינטים חדשים, בגלל זה אני חושב שיהיה לו אורך זמן רציני. כן, בערך כמו השיא של רן זהבי בכיבושים. לגמרי. טוב, תשמע, אי אפשר באמת שלא להתפעל מהפרויקט האומנותי הזה. המלצה חמה לכל חובבי הספורט בישראל, והנה הצלחנו לדבר כמעט 4 דקות, בלי הבושות של הנבחרת. לגמרי. ואת פורליס, בהצלחה. תודה רבה, נועה. תודה רבה לילה לך. טוב.